סטודנטיות וסטודנטים יקרים, רגע לפני שאנו פותחים את שנת הלימודים החדשה בקריה האקדמית אונו, אני רוצה לתת לכם הצצה לחלק מהדברים החדשים שהכנו לכם השנה. אנחנו קוראים לזה הוראה היברידית. כבר בתחילת משבר הקורונה הבנו שאנו צריכים לעשות הכל כדי להבטיח ששגרת הלימודים שלכם והעשייה האקדמית תימשך ללא עיכובים. לכן ישבנו עם טובי המרצים, טובי המוחות, אנשי הטכנולוגיה, ויצרנו מעטפת וחוויית לימודים מיוחדת עבורכם, אשר תאפשר לכם להמשיך ללמוד מהמרצים הטובים ביותר, לייצר חוויה חברתית ברוח התקופה, ולהמשיך בשגרת לימודים פורה וחיובית. כל זאת אנו עושים דרך הוראה היברידית. הוראה היברידית מאפשרת לכם ללמוד בצורה ובזמן שמתאימה לכם. מי שצריך או רוצה ללמוד בבית, אנחנו, הקריה האקדמית, נגיע עד אליכם. ומי שיכול ומעוניין להגיע לקמפוס, ברוכים הבאים. אנחנו נהיה כאן בוקר וערב. מי שרוצה, יוכל גם לשלב בין שתי החלופות, גם הוראה פרונטלית וגם מרחוק. כמו כן, אנחנו מבינים וערים לקושי הכלכלי בעקבות משבר הקורונה. לכן יצרנו רק עבורכם סל פתרונות באמת מהגדולים מבין המוסדות האקדמיים בישראל. קרן מלגות דינמית ומתחדשת של 4 מיליון שקלים לסיוע לנפגעים כלכלית מהקורונה. הלוואות מסובסדות ועוד שלל אמצעי סיוע על מנת שתוכלו לבחור את האפשרות הנוחה והנכונה עבורכם בעת הזו, כדי שתוכלו להמשיך בלימודים ללא עיכובים והכי חשוב, בראש שקט. אנחנו כאן בשבילכם. בנושאים אלה אני מבקש, צרו קשר עם מדור שכר לימוד שלנו. זה התפקיד שלו, לדאוג שאף אחד לא ייפול בין הכיסאות. במסגרת הערכות שלנו לשנה החדשה, ובמטרה לאפשר ולהטמיע את שגרת הלימודים ההיברידית, ביצענו השקעה גדולה בטכנולוגיה ובציוד תקשורת מתקדם, ויצרנו כיתות חכמות באמצעות מצלמות וידאו משוכללות, מערכות שמע ותשתית אינטרנט מהירה, שתאפשר לכל הסטודנטים להתחבר בקלות וללמוד מהמרצים הטובים ביותר בצורה הטובה והמתקדמת ביותר. כל השיעורים וההרצאות יערכו באופן פרונטלי בקבוצות קטנות, בהתאם להנחיות משרד הבריאות כמובן, ובו זמנית גם בזום לאלה שרוצים להשתתף בשיעור בלייב מהבית, או מאוחר יותר מכל מקום ובכל זמן שמתאים לכם. ההוראה ההיברידית אינה מסתיימת בכיתות או בלמידה מרחוק. לאורך השנה, בהתאם להנחיות משרד הבריאות, נקיים גם תרגולים ומפגשים בקבוצות קטנות, נערוך קבוצות למידה עם מנחה, מפגשים אישיים עם המרצים, נקיים סדנות מעשיות ועוד ועוד ועוד. יותר מזה, גם שיטת הבחינות עברה התאמה למצב החדש. לצד בחינות בשיטה המסורתית בקמפוס, אנחנו נערוך בחינות מקוונות ונקיים עבודות שהביאו לידי ביטוי את הידע והכלים שרכשתם בקורסים השונים. לא שכחנו כמובן את חיי החברה והאווירה הסטודנטיאלית. גם במהלך השנה הזו אנחנו נקיים מפגשים בקמפוסים, נערוך הרצאות העשרה, נביא אתכם לכאן ונזכיר לכולנו את התבלין הזה ששמו חיים בקמפוס. חשוב שתדעו שעכשיו, יותר מתמיד, ההנהלה, הסגל האקדמי, דיקנת הסטודנטים, כל עובדי הקריה האקדמית אונו כאן כדי ללוות אתכם ולהעניק לכם תמיכה ועזרה בקמפוס או בבית. אתם צריכים להרגיש בבית, ואנחנו נעשה את הכל כדי שהתחושה הזאת תבוא לידי מימוש. אנחנו יודעים גם שחלקכם חוששים מהלמידה ההיברידית, אבל אנחנו כאן על מנת ללוות אתכם. לרשותכם עומדים כמו תמיד דקנת הסטודנטים ומרכזי מתנה, מרכז תמיכה ונגישות אקדמית. בהם אנחנו מעניקים לכם מעטפת תמיכה הכוללת בין היתר סדנאות אסטרטגיות למידה וניהול זמן, חונכויות אישיות וקבוצתיות, תגבורים, טיפולי CBT, מיינדפולנס ועוד דברים רבים נוספים. כל אלה נועדו לסייע לכל אחד ואחת מכם לעמוד בהצלחה בדרישות הלימודים. אתם מוזמנים לפנות אלינו בכל עת דרך האזור האישי שלכם, ואנחנו מאוד נשמח לשמוע מכם. אנחנו נמשיך לחקור כל הזמן, ללמוד, לייבא שיטות ומתודות מהעולם, להקשיב גם לכם מה עובד ומה לא. ומבטיחים להתעדכן וליישם אמצעים שונים כדי לאפשר לכם ללמוד באופן המתקדם והנוח ביותר. אנחנו עושים את כל זה כדי להבטיח המשך לימודים והעשייה האקדמית הכי טובה שאפשר, בין אם זה בזום, בקמפוס או גם בגם. עד שאנחנו נחזור לשגרה, אני מאחל לכולם שתהיה שנת לימודים מוצלחת,
אנחנו ממש מתגעגעים אליכם.